אני לא מגדיר, אני רק באתי להגיד לו שבאחדות אמיתית אין הגדרה, ולכן לא יכול להיות שאתה תאחז רק במשמיים, גם משמיים וגם במשמיים, בו זמנית באותו דבר. אבל שימו לב מה כתוב פה, והאדם... אבל אי אפשר להרגיש במהירה? מה? אי אפשר להרגיש רע או שאפשר להרגיש רע? אי אפשר להרגיש רע שהוא לא טוב, אפשר להרגיש רע שהוא טוב. איך אפשר להרגיש לך שהוא טוב, או שזה טוב, או שזה רע, אז יש דבר כזה. אוקיי, רע שהוא טוב. איזה ביטוי. טוב, אם את רוצה, תודה רבה, גם בסדר. להרגיש את ההפכים. והאדם... אחרת זה רק הגדרה על משהו. אבל תסתכלו מה כתוב פה, משהו מעניין. והאדם...